סימן מ"ב, סעיף ג' בסוף הסעיף. בסעיף ג' למדנו שאדם שייחד תיק לתפילין, והייחוד היה לעולם, והוא השתמש בפועל באותו תיק להנחת תפילין, אסור להשתמש באותו תיק תשמיש חול כגון להניח בו מעות. זה דווקא בתיק של התפילין, אבל תיק של תלית, תיק של תלית אין בו קדושה, זה תשמיש מצווה ולא תשמיש קדושה, אז לכן אדם שייחד תיק בשביל התלית מותר אחר כך להשתמש בו תשמיש של חול, כגון להניח בו מעות וכדומה. המשתבר מלמד זכות על אותם אלו שנוהגים להשתמש בתיק של התפילין להניח בו מעות, מכיוון שכך היא הרגילות, אז לכן זה נחשב הדבר כמו שיתנו מעיקורי שלא מייחדים את התיק שיהיה מיוחד לתפילין, אלא יהיה מיוחד גם לתשמישי חול. בחלקו השני של הסעיף נלמד בעזרת השם, שכל מה שנאמר, שאדם שייחד לעולם את התיק לתפילין והשתמש בו פעם אחת, אסור להשתמש בו יותר תשמיש של חול, זה הכל כאשר, רק כאשר הוא לא יתנה. אבל אם מראש הוא יתנה, שהוא לא מייחד את זה בשביל התפילין, מותר אחר כך להשתמש בו תשמיש של חול. בין אם הוא ייחד לעולם, אפילו אם הוא יצר את אותו תיק, שהתיק יהיה מיוחד בשביל התפילין, אבל מכיוון שהוא יתנה שהוא לא מייחד את התיק הזה לעולם בשביל התפילין, מותר אחר כך להשתמש בו תשמיש של חול. עוד נלמד. הדין הוא שאזמון אליו מילסי. אזמון אליו מילסי. בכדי לאסור להשתמש בתיק תשמיש חול, צריך שישתמשו בו בפועל להנחת תפילין. או כמו שלמדנו בתחילת הסימן, שאסור להוריד מקדוש החמור לקדוש הקלו, אסור לקחת תפילין שהשתמשו בהם כבר לשל ראש ולהוריד אותם לשל יד, אבל זה הכל אם השתמשו בהם בפועל. אבל אם רק יחדו אותם לתשמיש, אזמון אליו מילסי. מותר לקחת תפילין שיחדו אותו לתפילין של ראש ולהשתמש בו כתפילין של יד. נלמד בעזרת השם שיש אופן מסוים שאפילו איחוד בלבד, אפילו אזמון בלבד גם אוסרת. מהו אותו האופן? קלף שאיבדו אותו, קלף שהוא איבד אותו כדי לשם תפילין. אז אף על פי שזה רק הזמון בלבד, הוא רק איבד לשם תפילין, הוא לא ישתמש בו בפועל לשם תפילין. אבל כיוון שיש כאן הזמון, והזמון הזאת היא לגוף הקדושה, היא לתפילין ממש, אז לכן גם בהזמון בלבד נאסר להשתמש בו תשמיש אחר, תשמיש של חול. אדם שייחד את הקלף לרצועות, לא נאמר הדין הזה. אדם שייחד, אדם שאיבד קלף בשביל רצועות, הוא יכול להשתמש בו תשמיש של חול. אבל אדם שאיבד קלף בשביל תפילין, מכיוון שזה גוף הקדושה ממש, רצועות זה תשמיש של קדושה. מכיוון שזה גוף הקדושה, אסור להשתמש בו יותר תשמיש של חול. אדם שיצר לשופר, לציצית, לנר חנוכה, לולב ולסוכה, זה תשמיש מצווה. תשמיש מצווה זה לא נאסר, אבל כאן שזה עיבוד קלף לשם קדושה ממש, אסור להשתמש בו אחר כך תשמיש של חול. המשתבר שואל שאלה, המשתבר שואל מתחילת הסימן, בתחילת הסימן מבואר, שאדם שייחד את הבתים לתפילין של ראש, מותר להשתמש בהם לתפילין של יד, אף על פי שזה ייחוד לתשמיש של קדושה. ולכאורה המשנבור הבין שמדובר שם גם באופן כזה שהוא איבד את זה לשם תפילין של ראש. אומר המשנבור, שם מותר, שם מותר, כיוון ששם הוא לא משתמש בזה תשמיש של חול. אבל כאן אצלנו, כיוון שמשתמש תשמיש של חול, אז זה נאסר גם באזמון בלבד, ואני אקרא בפנים. אומר הרמו, ואם יתנה עליו מתחילה בכל עניין שורי. אדם שיתנה מעיקורש, את הכיס הזה הוא לא מייחד בשביל התפילין, בכל עניין שורי. מה הכוונה בכל עניין? המשתבר מסביר, אפילו אם הוא כבר השתמש בו בפועל להנחת תפילין, אפילו אם הוא יצר את הכיס מעיקורק כדי להניח בו תפילין, אבל מכיוון שזה היה בתנאי, התנאי עוקר את ההזמנה. וקלף המעובד לשם תפילין, אסור לכתוב עליו דברי חול. דאזמונה כי היגבנה לגוב הקדושה מילסי. אזמונה בעל מלאב מילסי. אבל אזמונה כזאת שהוא לוקח קלף, הוא מאבד את הקלף לשם תפילין, לא לשם תשמיש מצווה, גם לא לשם תשמיש קדושה, כגון רצועות, אלא לשם קדושה עצמה. עיבוד, דהיינו שהוא עשה מייסה,
לשם קדושה ממש, יוצר כאן חלויז של קדושה, ואסור להשתמש בו אחר כך, תשמיש של חול. תשמיש אחר של קודש קל יותר מותר. מתפילין של ראש להפוך את זה לתפילין של יד מותר. אבל תשמיש לגמרי של חול זה אסור.